שלום חברים, כאן אלי כהן, מיסטר מדיה, והיום אני רוצה לתת לכם טיפ קצר לגבי צילום וידאו סלפי מהסמארטפון. שימו לב, ברוב הסמארטפונים המצלמה נמצאת כאן בצד בפינה, ולכן אנחנו צריכים להסתכל עם העיניים ישר אל המצלמה. רוב האנשים עושים את הטעות הזאת, מסתכלים אל מסך הסמארטפון בזמן הצילום, ואז זה נראה כאילו שאתם לא מעניינים אותי, זה נראה כאילו שאני מסתכל הצידה, או ביישן, או פוזל, או משהו כזה. לכן, תסתכלו תמיד ישר אל עדשת המצלמה הקטנה, וככה זה ייראה וידאו יותר אישי, מבט אישי ישר לעיניים. כאן אלי כהן, מיסטר מדיה, סבא מעופף, להתראות חברים.